כיסונים לעצלנים. תקשיבו, אני נתקלתי באיזשהו מתכון של מדינה שאני לא אנקוב בשמה, כי היחסים לא משהו, אבל הייתי חייבת לנסות. אפשר לקרוא לזה גם שבלולי מנטי. קיצר, באתי הסטייל, עזבו אותך. בקערה אני מתקתקת בצק, להשת טוב ונותנת לו לנוח לפחות חצי שעה. זה חשוב, ככה הוא יהיה אלסטי ונוח לעבודה. שולפת את התבלינים שאני אוהבת, כמובן שתבליני מימון, מתקתקת תערובת בשר, להשת טוב, כן, עם הידיים, כי ככה אני אוהבת. עוברים לחלק האומנותי, מקמחים את המערוך ומרדדים את הבצק דק, משמנים עם קצת שמן, ומניחים פיסות של בשר ומהדקים את זה. עכשיו, לא לעשות שכבה עבה מדי, אבל גם לא שכבה דקה מדי, אלא ככה בבין לבין, מגלגלים לרולדה צפופה. חותכים כאלה קטנים, ותראו את הפרחים החמודים האלה, שבלולים, לא יודעת מה שבא לכם לקרוא. הרמתי רוטב זריז של קרישה, בצל, סלרי, רסל חנמון, קיצור מלא דברים טובים. כשהרוטב מוכן, אתם מוסיפים את השבלולים. מכסים ומבשלים משהו כמו 20 דקות, או עד שהכל מבושל. הוספתי 100 שבבי בצל מטוגן, תקשיבו, זה אחד הדברים. פיזרתי גם פטרוזיליה. וזהו, בשלמה, יש לכם סיר של העולמות. עם הבצק והרוטב והבשר, כל הסיסי כזה. וואלי,